תגידו, יש לי שאלה. אני הייתי באח הגדול. אני יכולה מחר ללכת להיות ראש ממשלה? לא, נכון? יש לי מודעות. אני מבינה שהעובדה שהייתי בתוכנית טלוויזיה לא אומר שיש לי את הכישורים והיכולות והבינה להיות ראש ממשלה. אמר לי יאיר לפיד מותר. אני עשיתי צבא יותר קרבי ממנו. אתה עולה בתקשורת הערבית ואומר שאתה תדאג שכשתיגמר המלחמה יהיו פה שתי מדינות לשני עמים. שמבחינה דמוגרפית הם כבר 2.4 מיליארד בעולם, אנחנו פחות מ-15 מיליון. הם מתרבים בקצב... אנחנו לא. זה אומר שעוד עשור או שניים, במשמרת שלנו, בדור שלנו, כן כן, לא 100 שנה, 1000 שנה, שבן אדם יגיד שיסתדרו. הם יבואו לפה, השתלטו על המדינה, השתלטו על מערכת המשפט, השתלטו על הרפואה, על הלימודים, על הנדלן, ומתרבים, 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 ולאט לאט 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 לאט. אתה והאנשים שלך, וכולנו, נהפוך להיות העובדים של, הפועלים של, החיילים של, ואולי אפילו הזונות של. כל מה שהיה לפני שהייתה לנו מדינה וריבונות, והסתובבנו מאוימים בעולם, בגלות, יחזור. כי עכשיו, כשעברת טבח, וכששחטו אותנו, ואנסו אותנו, וגמרו אותנו, וביזו אותנו, העולם לא עומד איתנו. אז מה יהיה כשהם ישלטו? והם ישלטו, כי לשם אתה מביא אותנו, גבר גברי. כל כך חשוב לך מהמדינה, למה לא הצטרפת לקבינט המדיני? למה על הזין שלך? למה לא לתרום? למה לא לעזור? למה לא לשבת ואולי להועיל בטבח ובמלחמה שאנחנו עוברים? חוץ מלצעוק. אתה עושה משהו מועיל, חיימי? משהו קטן בשביל המדינה שלך? עדיף לשתוק ולהיחשב כטיפש מאשר לדבר ולהוכיח את זה.